מהרגע שעמד על דעתו, מיכאל קובנר גמר עומר להתרחק מהמורשת של אבא שלו, אבא קובנר. זוכרים? הפרטיזן מגטו וילנה, שבארץ היה למשורר וסופר, בשנות ה-60, מיד אחרי השחרור מהצבא, הוא היה בסיירת מטכ"ל, יחד עם ביבי, מיכאל, הבן, נסע לניו יורק ולמד שם ציור. מאז, בכל קריירת הציור שלו, הוא התמקד דווקא בציור נופים, אבל בעשור האחרון, עם השנים, הוא כן חוזר למורשת המשפחתית, זה התחיל עם רומן גרפי שהוא יצר בעקבות אבא שלו, ונמשך עכשיו תערוכה חדשה, גם בימים האלה, שנקראת מראות כפולי אפיק, שמה, היא במוזיאון עין חרוד, והכתבה היא של זוהר ברנט. תערוכה של מיכאל קובנר נקראת מראות כפולי אפיק, ובעצם היא מתחלקת לשני פרקים. פרק אחד מתמקד בדילמות שנקשרות בדמותו של אבא שלו, שהיה פרטיזן והיה משורר והיה חבר קיבוץ והיה מנהיג. הפרק השני נקרא חצר הקיבוץ, והוא ציור נוף. השביל הזה מתחיל כאן. חצר קיבוץ זה לא רפת ו... אלא זה החצר הקיבוצי, זה ההתכנסות הזאת, שהכל מתכנס אל המקום הזה. פה יש מזכירות, פה בית תרבות. כשההורים אוכלים אחד האוכל, הילדים רצים והם משתובבים פה. זה מין סוג כזה של נוף שלא קיים בשום מקום. זה לא המסע כזה של לצייר את הקיבוץ שלי. התחלתי מהקיבוצים הקרובים, ואז אמרתי, הגיע הרגע שאני אצייר גם תן נחרוש. זה רחם ילדותי, חשבתי אני אסגור את הלופ הזה. היי רותי, מה נשמע? כן. הבן שלי גמר דוקטורט בלונדון, היה צריך להחליט לילד, מקום לילד, זה ממש חשוב. מה זה עושה לך? מה, שהוא עבר לעינה? זה רגשות מעורבים. טוב. יש משהו גם יפה, שהוא גר בדירה של ההורים שלי. אבל אני עזבתי את הקיבוץ, כאילו, לא סתם עזבתי את הקיבוץ. בניגוד להרבה אנשים, העזיבה שלי לא הייתה מאיזה כעס גדול, או שמישהו פגע בגללה, בגלל זה שרציתי לפרוס כנפיים גדולות, ללמוד ציור בניו יורק. לא מתאים לי להיות מקום שיחליטו מה כן מותר לי, מה לא מותר לי. כמה שעות אני אצייר, כמה שעות אני לא אצייר. בין הבושים והכרם שנתנעבור. לפני שהגעתי לצייר את הקיבוץ, אבל לא הייתי מצייר עצים. כי הם מפרים לי לנוף הפתוח, הם סוגרים את התמונה, אני אוהב נוף פתוח, אני אוהב שמיים גדולים. אחרי שאני עושה כמה סקיצות, אני עובר לצייר בסטודיו, ואחרי זה עבודה עם צבע שמן עוד פעם בשטח. אז נגד צילום. יש איזה תהליך שאימאז'ים, שבאים אליך הם שוקעים בנפש, הם מקבלים איזשהו דבר אחר, ואז זה מין דיאלוג בין מה שהרגשת, מה שחלמת עליו בלילות, למה שאתה רואה. אני אף לא הייתי בטוח לגבי הצהוב בעצים. תמיד חשבתי שהוא קצת צהוב מדי, אבל פה אני רואה שהוא ממש מדויק. היו מקרינים סרטים, ופה היה בית ילדים שלנו, והיינו מתגנבים ורואים סרטים. ראיתי את תותי בר פה, בילד בן 6-7, כן? חוויה מזעזעת. הייתי, מה שלומך? מה נשמע? לאבא שלי היה צריף קטן כזה. הצריף הזה, הוא היה יושב וכותב. שם הוא לימד אותי לצייר וסידר לי כאן של ציור. זה היה כאילו חלקנו את הצריף. פה היה הצריף שלו. בווילנה הוא היה באקדמיה לציור, זאת אומרת, הוא רצה להיות צייר. כשהייתי בבית ספר התיכון, אז הוא היה כל הזמן יושב ומסתכל איך אני מצייר. לא מהיר הערות בכלל, למרות שלפעמים ממש התפרצתי והתרגזתי על זה שלא הולך לי בציור. לא היה מגיב, לא מנסה לתקן, לא מנסה לעזור, לא היה כלום, כאילו זה... גם תחיה עם התסכול, זה היה יפה מאוד. היית ילד, היית מודע לזה שאבא שלך הוא... חשוב, כן, מאוד חשוב. זה הבעיה שלי בחיים. היו באים אליו אנשים, בן גוריון, יגאל אלון, שלונסקי, חיים גורי, אז כאילו אתה אומר, באים אנשים חשובים.
לקיבוץ, כן? זה באים אליו, אז... אבל הוא לא נתן לכם להרגיש... לי, כילד, בכלל לא. זה אני ואבא שלי בונים פה בלגו, וזה ציור הייתי בן 4 בערך, וזה ציור שציירתי את אבא שלי שהייתי בן 10 בערך. הוא כותב, קניתי לבני פעמון קטן, ובלילה ראיתי יער מוזר, מייפו עיניו הנבוכות של העיל, ודולקות אחריו גדרותיים. אל תבכה בני, הגיע היה העיל, צלצל במנחה בפעמון הקטן, איתך אני עד ליל. אני זוכר את השיר כילד אפילו, שדקלמתי אותו בעל פה. אז אני נותן לו פעמון, אבל בפעמון יש צלילים, שבדרך כלל אבא לא נותן לילד צלילים כאלה. הוא אמר, הצער זה היסוד של השירה שלי. זהו, ואני הרגשתי את היסוד שלי הוא שמחה או לפאר את החיים, כן. שזה משמעות האמנות. בכלל הרחקתי את עצמי מהנושא של השואה מאוד, המון שנים, לא רציתי להתעסק בזה. חשבתי שיקפוץ דור לא נורא, כן. דלג עלינו כדי שאני אבנה לי עולם שהוא לא מוטבע בחותמת הזאת, כן? הבן של אבא קובנר, משורר השואה, ומגיל 60 אני חושב שהתודעה שלי השתנתה לגבי זה. אי אפשר לברוח מזה, צריך לעמוד מול הבור. כל המחזה הזה שמתואר בתערוכה יחזקאל הוא בעצם ביוגרפי פיקטיבי. הדמות הזו היא עוזבת את הקיבוץ, מה שאבא קובנר לא עשה, הוא היה מאוד מזוהה עם הקיבוץ. אשתו נפטרה, אשתו של אבא קובנר האריכה ימים, שנים אחריו. הרגש שאני ממש המון, צריך להגיד מה שאני מרגיש, ולא, אין לי אפשרות בציור, במדיה שבחרתי, אין לי אפשרות. זה סופר אני לא אהיה. נשאר הגרפיק נובל, שזה משהו כזה בין זה לזה. זה היה בשבילי סקיצה שעליה אני אעבוד. כדי שיחלט לתלות אותם זה די הפחיד אותי, אבל אני רואה שהם מחזיקים יפה את הקיר. יחזקאל מייצג את אבא קובנר, והוא נביא, משורר ואיש רוח. עמוס זה הבן שלו, זה נביא שאני אוהב אותו, מזדהה איתו. חשבתי לבנות לי קריירה בניו יורק או משהו כזה. אחרי יום כיפור, מה שהיה לי חשוב לחזור לארץ, מתוך איזו תחושה, צריך להציל את המולדת, זהו. בספר, הבן עוזב את הארץ. ניסיתי ליצור פה איזה דיאלוג ביני ובינו, אבל גם איזה רב שיח יותר גדול בינו ובין עצמו. נגיד, הוא מספר לנכד מה קרה לו בשואה. הוא בונה איתו את הגטו בווילנה, והוא מראה לו פוזישן 1, פוזישן 2, ואיך אנחנו יצאנו דרך התעלות. יש לי משהו, רגש חזק אל הלגו, אל הסיטואציה. מכל התמונות האלה שוות עשרות אלפי דולרים, אם זה יהרס, זה הגרמנים, פה האקציה, זה כאילו את הדברים הכי קשים, הוא מספר לו פה. אני קצת ממציא את זה, איך הוא היה מספר לילד, כן? באופן אישי לא שמעתי. הוא לא דיבר, הוא כתב על האימא הזאת שהוא השאיר, פצע מדמם. לא, גם אימא שלי לא דיברה בכלל. על מה שהיה שם בכלל, אפילו זיכרונות ילדות. הוא כתב לפחות. זה הדמות של אימא שלי, דרך אגב. הייתה חלק חשוב בחיים שלו, בתקופה הזאת, היא ליוותה אותו, הייתה חלק משמעותי מאוד. הייתה נערצת, הייתה פרטיזנית. הייתה לוחמת, גיבורה כזאת, וכולם מעריצים אותה. כשנסעתי ללוות אותו לניתוח בניו יורק, שהיה ברור שקורטים לו את מיתרי הקול, וברור שבנסיעה הזאת זו פעם אחרונה שנוכל לנהל שיחה, שאלתי אותו מה הלקח מהשואה. אז הוא חשב ואמר, אין לקח. אם היום הוא היה, היית פותח ומדבר איתו על עוד דברים? עם אבא שלי? הייתי פותח רק נושא אחד. זו התפיסה שלו את העם היהודי. שיש גנוס יהודי, יש לו שליחות בעולם, בכלל, העם הנבחר, נראה לי מחלי עד כדי כך. מושג נורא והיום. מעניין לשמוע מה נראה לו אחרי כל ה-60 שנה הכיבוש הזה. בשם העם היהודי. משפחת קובנר בעין חרוד.